ברוכים הבאים לפודקאסט התמקדות, פוקוסינג עם ירדן קרם. אני ירדן. המטרה של הפודקאסט היא ללמד אתכם שפה חדשה, הקשבה לגוף וכמה ידע יעלה ויגיע למודע דרך הקשבה זו. הגוף הינו ישות אינטליגנטית, ואם נדע להקשיב לו, הוא ייתן לנו את כל התשובות. הפודקאסט הזה רלוונטי לכולם, מכיוון שלכולנו יש שאלות חיים וחוויות לא פתורות שנוכל להבין אותן דרך הקשבה לגוף. בפרק הנוכחי, הפרק השני של הפודקאסט, אנחנו נדבר על העבודה שפיטר לוין פיתח, עבודה עם טראומה דרך הגוף. פיטר לוין פיתח עבודה למצבים של שוק טראומה. מה זה שוק טראומה? שוק טראומה הוא תגובה לאירוע קשה שקורה. Too much, too soon, too fast. אירוע שבו שגרת החיים הנורמלית הופסקה בגלל מצב של סכנה או איום על החיים, או בגלל תחושה שיש איום על החיים. האירוע שקורה הוא מפתיע, מהר מדי, חזק מדי, מאיים מדי, ומערכת הגוף נפש צריכה להגיב אליו מהר. למשל, רעידת אדמה, תאונת דרכים, צונמי, הלם קרב, ניתוח שהסתבך. שוק טראומה שונה מטראומה התפתחותית שעוסקת בטראומות שנובעות מכשלים בקשר הורי, או בקשר שבין ה-caregivers לילד, והיא שונה מטראומה מורכבת, נושאים שעליהם אני אדבר בפרקים הבאים. החידוש בטיפול במצבי טראומה שפיטר לוין הציע, נמצא בהבנה כי הטראומה נמצאת בגוף. הטראומה לא נמצאת באירוע עצמו בסיפור, אלא היא אחוזה במערכת העצבים והגוף. אני רוצה לציין שפיטר לוין הוא החוקר הראשון שהדגיש את המרכזיות של הגוף במצב הטראומטי, וחשוב לומר שפיטר לוין למד את ההתמקדות, והוא ידע לזהות את אותה תחושה גופנית מיוחדת בעלת משמעות שמגיעה בסשן של התמקדות. אז פיטר לוין משתמש בכלים של ההתמקדות, והוא לוקח אותה למצבים של טראומה, והוא אומר שטראומה פחות נמצאת ברגשות או במחשבות, היא נמצאת גם בהם, אבל היא נמצאת בעיקר בגוף, הטראומה. טראומה זו הצפה של מערכת העצבים, והמטרה של העבודה הטיפולית היא לבסט את ההצפה. ולכן טיפול נכון בטראומת שוק, הוא טיפול שהולך לגוף. פיטר לוין אמר ששיטות הטיפול המקובלות משלמות את מס השפתיים בעניין מעורבות הגוף במצב הטראומטי, אבל הן לא יודעות לשלב אותו בטיפול. והוא משלב, והוא אומר, כדי לשלב את הגוף בטיפול, אנחנו צריכים אולי קצת לדעת על המוח. היכרות מאוד ראשונית ובסיסית. במוח האנושי יש 3 מערכות בלתי נפרדות, מוח הזוחלים שאחראים על האינסטינקטים, מוח היונקים שאחראי על הרגשות, והניאו-קורטקס שאחראי על החשיבה והרציונל. מוח הזוחלים נמצא בגזע המוח. המוח הזה אחראים על האינסטינקטים הבסיסיים של ההישרדות, פיקוח על נשימה, דופק, טמפרטורת הגוף ורבייה. מוח היונקים, שנקרא גם המוח התיכון, אחראי על הרגשות, והניאו-קורטקס, קליפת המוח, יש רק לבני אדם. זה החלק אצלנו שאחראי על החשיבה, על חשיבה לוגית, על שימוש בשפה, מתמטיקה, סדר ורצף. במצב של טראומת שוק, הניאו-קורטקס ומוח היונקים משתתקים ומפנים את הבמה למוח הזוחלים. למה הם משתתקים? כי אין זמן לחשוב. אין זמן לחשוב ואין זמן גם להרגיש רגשות, אלא כל האנרגיה צריכה ללכת אל הגוף. הגוף צריך באותו רגע לשרוד. כי הטראומת שוק עוסקת ברובד של ההישרדות. טיפול בטראומה צריך קודם כל ללכת אל המוח הזוחלים. וטיפול שמנסה לגעת ברגשות ובמחשבות, הוא בעצם מפספס את המקום העיקרי שבו צריך לטפל באדם, וזו במערכת העצבים שלו, במוח ובגוף. ולכן טיפול בשיחה או טיפול שפונה אל הרגש יהיה תמיד חלקי, כי טיפול כזה לא יודע איך לגשת להיכן שהטראומה תקועה, כאמור, תקועה בגוף במערכת העצבים. אז הבסיס של המצב הטראומטי הוא חוויה של איום וסכנה לשלמות הגוף והנפש, ובמצב של סכנה כזה החלק במוח שמבין שיש איום על החיים הוא האמיגדלה, והמוח שלנו מיד חושב איך הוא ישרוד, איך הוא ינצל, והתגובה האינסטינקטית הראשונה היא לברוח, הפלייט. המוח בודק האם יש פתח מילוט, ובודק האם יש כוח לרוץ. כלומר, יש בדיקה מהירה מאוד של האנרגיה שיש בגוף, והאם יש לאן לברוח. אם אי אפשר לברוח, המוח בודק את האפשרות של מאבק, של לחימה, זה הפייט. המוח מחשב מהר מאוד אם יש סיכוי, אם יש זמן ואם יש כוח להילחם. אם המוח רואה שאין סיכוי, למשל, אני קטן והוא גדול, או אני 1 והם 5, הוא יבחר באפשרות השלישית שהיא הקיפאון, הפריז. כלומר, התגובה הראשונה היא לברוח.
אם אין פתח מילוט, המוח ירצה להילחם, ואם הוא יבין שאין לו סיכוי, זמן וכוח להילחם, המוח יגיב באפשרות השלישית, ומבחינת המוח זו בחירה נבונה ונכונה מאוד, הקיפאון, הפריז. זאת אומרת, הפריז הוא תגובה הישרדותית מאוד מוצלחת. למה אנחנו קופאים? נלך קודם כל אל בעלי חיים בטבע. בקורסים שלי אני מראה סרטון של בעל חי קטן, האופוסום, שתופס אותו בעל חיים גדול ממנו, השועל. אם האופוסום עושה את עצמו כמו מת, השועל יחפש אחרי אוכל אחר, חיה אחרת. זאת אומרת, הוא חושב שהאופוסום מת, נראה לו שזה גבייה, אז הוא ילך ויחפש חיה אחרת לאכול ממנה, כי יותר טעים לאכול בשר חי. וגם השועל צריך גם את הלחימה קצת, בשביל ככה, האינסטינקטים שלו רוצים גם לחימה לפני האכילה. סיבה הישרדותית נוספת לבחירה בקיפאון, שאם השועל חושב שהאופוסום מת, השועל מבין שהוא יכול להשאיר את הגבייה בצד, ככה לכמה זמן, הוא ילך לחפש עוד אוכל, ואז הוא יחזור לגבייה, ויאכל את כל האוכל ביחד, את מה שהוא תפס. מה שקורה במציאות הוא שברגע שהשועל מתרחק, האופוסום לאט לאט קם ובורח. וסיבה שלישית לבחירה בקיפאון, היא סיבה שאנחנו רואים אותה כמובן גם אצל בני האדם, זה שאם השועל כן אוכל את האופוסום, פחות יכאב לו. ויש שאומרים שלא יכאב לו בכלל בזכות הקיפאון. באותם רגעים של כאב כל כך גדול, המוח מתנהג כאילו זה קורה למישהו אחר. זה קורה כי יש הצפה של כימיקלים במוח, בעיקר אנדרופינים, שגורמים לאופוסום, אבל גם לאדם שבוחר בקיפאון לא להרגיש את הכאב. האנדרופין כנראה חזק יותר ממורפיום. ואנחנו רואים את זה אצל בני האדם. אנשים שעברו תאונות קשות התפלאו לראות שבזמן התאונה לא כאב להם, הכאב הגיע רק כמה שעות אחרי כן. זאת אומרת, הקיפאון הוא תגובה הישרדותית כדי שפחות יכאב, הקיפאון מגן עלינו. אבל מה שהגן עלינו בהתחלה, הופך אחרי שיצאנו מהצו של הסכנה לבעיה מאוד גדולה. למה? כי הגוף שלנו שהיה מלא באנרגיה ברגעים של הסכנה, אנרגיה מאוד גבוהה, שהמטרה שלה הייתה שנילחם או שנברח, אבל אם לא יכולנו לברוח ולא יכולנו להילחם ולכן קפאנו, הגוף נשאר עם האנרגיה העצומה. והאנרגיה העצומה הזאת שהייתה מיועדת לפייט או לפלייט, בעצם תקועה בגוף. זאת אומרת, הקיפאון שהיה תגובה פיזיולוגית טובה למצב של סכנה, כלומר, בחירה הישרדותית מאוד מוצלחת, הופך להיות מצב בעייתי לאחר שמצב הסכנה חלף. לאחר שהאירוע הסתיים, הטראומה לא נמצאת עוד באירוע, היא נמצאת בזירה אחרת לגמרי, והזירה שבה הטראומה נמצאת היא הגוף. ואז אנחנו מוצאים את האנשים מגיעים למצב של פוסט-טראומה, ה-PTSD. יש בגוף אנרגיה עצומה שהמטרה שלה הייתה להציל את החיים שלנו, להילחם או לברוח, לא יכולנו לעשות את זה ולכן קפאנו. ומאז אנחנו לא רק שאנחנו מתמודדים עם הקיפאון, אלא אנחנו מתמודדים עם קיפאון שמתחתיו יש אנרגיה עצומה של הפייט והפלייט. והחיים עם המשקע הקפוא הזה של האנרגיה העצומה שנמצאת בגוף שלנו, עושה כמובן שמות למערכת הגוף נפש שלנו. ולכן המטרה של העבודה עם שוק טראומה היא לפרוק את הקיפאון שנמצא בגוף. זו המטרה העיקרית. ובגלל זה הטיפול שלא הולך לגוף, אלא הולך למחשבות, לנרטיב או לרגשות, הוא רחוק מלהיות טיפול מספיק. עכשיו נשאלת השאלה למה אנחנו לא פורקים את הקיפאון. פיטר לוין זיהה מה חיות עושות בטבע לאחר שהן קופאות. והוא גילה דבר מאוד מעניין. אחרי שהסכנה חלפה, החיה רועדת, החיה שקפאה. היא מתחילה לרעוד, והיא רועדת ורועדת ורועדת, כמה זמן שהיא צריכה, ובעצם ברעידה שלה היא משחררת את המשקע הקפוא של האנרגיה. אחרי שהחיות רועדות, הן נושמות עמוק, הן לוקחות ככה כמה זמן להסדיר את מערכת הנשימה שלהם, ואחרי שהן הסדירו את מערכת הנשימה, זהו, הן קמות והן הולכות, ובעצם הן לא סובלות מסימנים של פוסט-טראומה. אנחנו, בני אדם, לא עושים את זה. אנחנו לא רועדים בשביל לפרוק את הקיפאון, כי הניאו-קורטקס, החלק התרבותי שלנו, בעצם מונע מאיתנו לעשות את זה. למה? כי זה לא תרבותי. אנחנו בני תרבות, והתרבות שלנו לא כל כך מעודדת תגובות גופניות, או לא מעודדת בכלל. אנחנו לא מאפשרים לעצמנו לבכות, אנחנו לא מאפשרים לעצמנו לצחוק, צחוק פרוע אם יש צורך, לצרוח, אנחנו לא מרשים לעצמנו לעשות כל דבר שהוא גופני, אלא אנחנו מחזיקים את עצמנו, כי תרבותית זה מה שאנחנו צריכים לעשות. ובעצם בגלל זה אנחנו מחמיצים את ההזדמנות של הגוף שלנו לרפא את עצמו. אנחנו בעצם איבדנו את היכולת של לרעוד
רעידה שמאפשרת לאנרגיה הטראומטית לצאת מהגוף, להשתחרר ממנה, to discharge. ולכן, לאחר שאירוע טראומטי יסתיים, אנחנו סוחבים איתנו בגוף שלנו את האירוע בעצם ללא מוצא, או כמעט ללא מוצא. האנרגיה העצומה שהתעוררה בגוף כאשר היינו במצב של סכנה נשארת נעולה בגוף, והיא מתבטאת בקיבוץ שרירי ובכל הסימנים שאנחנו קוראים להם סימני פוסט-טראומה. הפרעות שינה, חרדות, פאניקה, דפיקות לב מואצות, חוסר יכולת לחשוב בבהירות, חוסר יכולת להתרכז, מתח נפשי גבוה מאוד, זעם, כעס או אפתיות, דיסוציאציה, התנתקות ועוד. פיטר לוין אומר, סימפטומים טראומטיים אינם נגרמים על ידי האירוע המעורר עצמו, אלא הם נובעים מהמשקע הכפול של אנרגיה שלא התפוגגה ונפרקה. משקע הזה נשאר לחוד במערכת העצבים, שם הוא יכול לעשות שמות בגופנו וברוחנו. כאשר אנחנו לא מצליחים לשחרר את הכוחות העצומים שהגוף חווה בזמן הטראומה, אנחנו הופכים להיות קורבנות של הטראומה. לוין מוסיף ואומר, טראומה מייצגת אינסטינקטים חייתיים שלא התפתחו בכיוון הנכון. זאת אומרת שמהות העבודה עם נפגעי טראומה היא ללמד לעזור להם או לאפשר להם לשחרר את האנרגיה הרבה שעצורה בגוף שלהם. ובאם אנחנו לא מצליחים לעזור להם לשחרר את הכוחות העצומים שהגוף חווה בזמן הטראומה, אנחנו הופכים להיות לקורבנות של הטראומה. אז העבודה היא ללכת אל הגוף, לזהות היכן הצורה בו האנרגיה הרבה שהתעוררה בזמן האירוע, ולדעת לפרוק אותה. זו המטרה. אבל איך אנחנו עושים את זה? הרי אני לא יכולה להגיד למטופלים שמגיעים אליי לקליניקה, תירדו וככה תפרקו את הטראומה, הרי זה לא יקרה. אדם לא יבוא יישב על כיסא וירעד. ופיטר לוין מצא את הדרך איך לעשות את זה. הוא כן מאפשר לאנשים לפרוק את הטראומה דרך הגוף, ולפני שאני אסביר את צורת הטיפול שלה, אני רוצה רק להתייחס לעוד אספקט אחד שקורה בזמן שקורית טראומה. פיטר לוין מצא שברגע שיש אירוע טראומטי, מיד באותו רגע נבנים אצלנו שני דחפים, והוא קורא לזה בשם שתי מערבולות, מערבולת הריפוי ומערבולת הטראומה. אנחנו יכולים להסתכל על אדם שסובל מפוסט-טראומה דרך נקודת המבט של שתי מערבלות. החיים הם נהיים מאבק בין שתי המערבלות, מערבולת הטראומה ומערבולת הריפוי, כאשר פעם זו מנצחת, מובילה ולוקחת פיקוד על החיים, ופעם אחרת המערבולת השנייה וחוזר חלילה. מערבולת הריפוי היא כוח החיים הבריא והמיטיב שלנו, הרצון לגדול, לחיות, להתפתח, להרגיש טוב, להגשים את עצמי, להיפגש עם חברים, לשמוע מוזיקה, לראות סרטים, לקרוא ספרים, לחיות טוב. ומערבולת הטראומה היא המשקע הכפול שגורם לכל הסימפטומים הפוסט-טראומטיים. למערבולת הזו יש כוח רב. ומה שאנחנו רואים זה שאנחנו לא נפרדים ממערבולת הטראומה, אלא אנחנו אחוזים בה. הגוף שלנו רוצה לחזור לטראומה, כי יש לנו נטייה לחזרה כפייתית. זהו רעיון ומושג של פרויד. אנחנו חוזרים שוב ושוב לאותה חוויה, למרות שהיא קשה מאוד, מתוך רצון לא מודע לתקן את מה שקרה, או למצוא לזה פתרון אחר, פתרון כלשהו. אבל אנחנו לא מצליחים לתקן ולא מצליחים למצוא פתרון, אלא חוזרים אל הטראומה, או מדויק יותר, בעצם אנחנו חווים אותה שוב ושוב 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 בגוף שלנו. פיטר לוין גם מצא סיבה נוספת, מעניינת למה אנחנו לא נפרדים מהטראומה, למה יש לנו את מערבולת הטראומה. והוא אומר שבזמן האירוע עצמו במוח היו כל כך הרבה הורמונים, וההצפה של ההורמונים במוח יש בה משהו ממכר, זו תחושה ממכרת, והגוף רוצה לחזור לאותה תחושה. אז מה אנחנו עושים בעצם? אם יש לנו מערבולת הטראומה ומערבולת הריפוי, ומערבולת הטראומה אומרת שיש לנו דחף מאוד חזק להישאר במצב הטראומטי. אז פיטר לוין מציע לנו את פתרון דרך עבודה חווייתית, דרך התחושה המורגשת, דרך אותם תחושות שדיברנו על ההתמקדות, אבל צורת העבודה עכשיו היא לא לשהות בתחושה ולתת לה להשתנות באופן אורגני, אלא צורת עבודה אחרת של פנדולציה או מטוטלת. איך זה נעשה? אנחנו מתחילים עם מערבולת הריפוי, זאת אומרת, אני אומרת למטופל שמגיע, קח את הזמן ותרגיש חוויה טובה, תהיה עם תחושה טובה. ורק אחרי שהמטופל יודע לחוות בגוף שלו תחושה טובה, ובתחושה טובה בדרך כלל יש כמובן חוויה טובה ואיזושהי תחושה של התרחבות, אני אומרת למטופל, עכשיו בוא תלך לטראומה, תיזכר בטראומה, תחווה אותה, עושים את זה כמובן הרבה יותר מסודר והרבה יותר מקצועי, וזה לא דבר לעשות אותו בבית, אלא לעשות אותו עם מטפל, אני רק נותנת ככה את הכיוון הכללי,
אז המטופל הולך לטראומה, חווה חלק קטן ממנה, כי אני מבקש ממנו לחוות חלק קטן, ואני מבקש ממנו לחזור חזרה לתחושה טובה. הוא נמצא שוב עם התחושה הטובה, ושוב, אנחנו מזהים שיש לו תחושה טובה ויש בגוף התרחבות, ואז אומרים לו שוב, לך אל הטראומה, בטראומה יש קיבוץ ותחושות קשות, תשהה בהם קצת זמן, ותחזור חזרה אל תחושה טובה. ואנחנו עושים כמה סבבים כאלה לפי הזמן שיש לנו בכל סשן טיפולי, אבל כמובן ברגע שהמטופל נמצא בחוויות שלו, בין אם בחוויה הטובה ובין אם בחוויה הקשה, הוא מתאר אותה כמו שקורה בהתמקדות. זאת אומרת, הוא לא רק שוהה בה, אלא הוא שוהה בה, נותן לה שם, מתאר אותה, וגם לזה יש חשיבות עצומה. עכשיו, בסשן של טיפול בטראומה, אנחנו תמיד נתחיל במערבולת הריפוי, תמיד נתחיל עם תחושה טובה, נלך על התחושות הקשות, ותמיד גם נסיים במערבולת הריפוי. זאת אומרת, זה כמו סנדוויץ', תמיד מתחילים ומסיימים בתחושה טובה, כי אנחנו לא נרצה להוציא את המטופל שהוא נמצא במערבולת הטראומה. ומה שפיטר לוין גילה זה שבזכות אותה פנדולציה, בזכות אותה מטוטלת, בזכות ההליכה מתחושה טובה לרעה, לטובה, לרעה וחוזר חלילה, האנרגיה שצבורה במערכת הטראומה מתחילה להשתחרר. זאת אומרת, הפנדולציה זו הדרך להביא לפריקה של האנרגיה הטראומטית מהגוף, ובעצם זה הדרך להביא את המטופלים שלנו לראות את אותה רעידה שהחיה יודעת לעשות. אני רק אומר שבקליניקה זה לא תמיד בא לידי ביטוי ברעידות, זה יכול לבוא בהזעה או בפיוקים או בכל מיני צורות אחרות, אבל אנחנו כן יודעים שהטראומה נפרקת מהגוף. זאת אומרת, יש את אותו discharge, את אותה פריקה טראומטית שאנחנו מחפשים אותה, כי זה מה שצריך לעשות. עכשיו, יש מקרים שזה מספיק. האדם פרק את האנרגיה הטראומטית שיש בגוף, וזה מספיק לו. ויש מקרים שצריך ללכת לשלב נוסף. מה הכוונה? אני מזכירה שבזמן האירוע הטראומטי עצמו, לפני שקפנו, הגוף, האדם, קודם כל ניסה לברוח, ואם הוא לא יכל לברוח, הוא ניסה להילחם, ורק אם הוא לא הצליח לברוח או להילחם, הוא קפה. מה אני רוצה לומר? שבעצם בגוף שלנו, בצורה לא מודעת, אבל הגוף שלנו נושא בתוכו גם את האנרגיה שלה להילחם, וגם את האנרגיה של הריצה, ושתי האנרגיות האלה אבל קפאו, כי בסופו של דבר האדם נכנס לקיפאון ולפריז. ובעצם התחושות האלה נמצאות בגוף. אם אנחנו משחררים את הקיפאון, מה נמצא מתחת לקיפאון? את אנרגיית הלחימה ואנרגיית הבריחה. ואז העבודה הטיפולית, השלב הבא של העבודה הטיפולית, היא ללמד את המטופל לא רק לפרוק את האנרגיות האלה, אלא להשלים את התנועה. כי אם הגוף שלנו רצה לעשות איזושהי תנועה, הדבר הנכון הוא להשלים אותה. אז אנחנו בקליניקה בעצם יש כל מיני דרכים לעזור למטופלים להשלים את התנועה של הבריחה, ולהשלים את התנועה של הלחימה. וברגע שאנשים השלימו את התנועות, הם חוזרים לאותה רגיעה. או הם בעצם לא לאותה רגיעה, הם יגיעו לרגיעה אחרת חדשה, כי בכל אופן עברנו את מה שעברנו, אבל מוצאים מקום של שקט ומקום של ריפוי. אני אמשיך ואומר שבגלל שאנשים הם דבר יותר מורכב ומסובך מחיות, אז לפעמים אנחנו צריכים ללכת עוד שלב, כי בשלב הבא אנשים יכולים לפגוש חוויות של אשמה, או חוויות של בושה, תחושות מאוד קשות למה אחרים נפגעו יותר, למה השתתקתי, למה לא פעלתי ככה, זאת אומרת, אנשים פוגשים הרבה חוויות קשות, ואז אנחנו גם צריכים לטפל כמובן בחוויה הקשה הזו, ופיטר לוין מציע לנו שהטיפול יהיה באותה צורה, בפנדולציה, באותה צורה שעשינו עם הקיפאון, לחוות את הדבר כפי שהוא, לתת לו להיות, לפעמים עצם החוויה אגב היא מספיקה, אדם חווה את הדבר, למשל חווה את האשמה, נמצא איתה בצורה עמוקה ומלאה, סביר להניח שאחרי כן תגיע איזושהי הבנה, ואם הבנה תגיע איזושהי תנועה קדימה, למקום בריא יותר וטוב יותר, ואם לא, אז אנחנו נעשה פנדולציה. נלך למקום שמרגיש יותר טוב, נחזור לתחושת האשמה, נלך למקום שמרגיש יותר טוב, ונחזור לתחושת האשמה, ותחושה של טיפול, של ריפוי תקרה, זאת אומרת, בזכות זה שאנחנו עובדים עם הגוף, ולא עם הנרטיב, ולא עם הרגשות, ולא עם החשיבה, אלא עם הגוף, הגוף ימצא את התנועה קדימה, ואדם ימצא את השקט, והוא יוכל להיפרד מהאשמה ומהבושה, וכל אחד מהרגשות שנלוו לו לאותה סיטואציה. כמובן, יש גם הרבה תחושות של אבל ושל עצב, ושאותם אנחנו לומדים להכיל. העבודה עם הגוף גם מאפשרת לנו,
בעצם מגדילה את המכל שלנו, והמכל שלנו שגדל יכול להכיל את החוויות המאוד קשות של אבל ושל עצב. וכמובן כל אחד מה שהוא חווה. אז אני רוצה ככה לסכם מה אנחנו בעצם עושים בעבודה עם טראומה. אנחנו מפשירים את הקיפאון, אנחנו משלימים תנועה שרצתה להיות ולא יכלה להיות, תנועה של הלחימה או של הבריחה, ובכך אנחנו פורקים את האנרגיה שהצטברה בגוף. אנחנו בעצם קודם כל עוזרים למטופל לשים לב לזה שיש לו משאבים. בזה שאנחנו אומרים לו, לך למערבולת הריפוי שלך, אנחנו אומרים לו, יש לך משאבים, יש לך חוויות טובות בגוף, יש לך כוחות, תביא אותם, תזהה אותם, תרגיש אותם ותחווה אותם, ובעצם הסשנים האלה מגדילים את היכולת של המטופל לחוש את כוחות הריפוי שלו. אחרי כן אנחנו חוזרים למטופל להגיע למצב של פריקה של האנרגיה הטראומטית מהגוף, פריקה של הקיפאון, השלמה של תנועות הפייט והפלייט, ויצירה של תמהיל חדש. וזו חוויה מתקנת בעצם שיוצרת חיווטים חדשים במוח. אדם בעצם מגיע למקום חדש שהוא הרבה יותר מדויק, בריא ונכון עבורו. ואני רוצה לציין את הפרק על טיפול בטראומת שוק דרך הגישה של פיטר לוין, בהבעת תסכול ובציטטה מעוררת השראה. אז הבעת התסכול היא על מה שקורה בארץ בנושא של הטיפול בטראומה. מיותר לומר כמה אנחנו זקוקים לאלפי מטפלים בטראומה דרך הגוף בשנה כל כך קשה זו ובשנים שהגיעו קדימה, כי אנשים הסתובבו עם מצבים של פוסט-טראומה, אלפים אם לא יותר. כל סשן טיפולי כזה יכול לחסוך שנים של התמודדות עם פוסט-טראומה, שנים. מגיעים אליי ולחברים שלי אנשים שהיו בשביל לעשירי במקומות קשים, חיילים שחוזרים מהקרבות, ובכמה סשנים הם נפרדים ממה שהיה יכול להיות פה PTSD, כמה סשנים יש הקלה. ולפעמים שחרור גמור, ולא רק שחרור גמור, האדם לפעמים יוצא במקום יותר חזק, כי יש משהו בעבודה עם הטראומה, עם עובדים נכון, שאפילו מגדילה אותנו, מחזקת אותנו, מגדילה את המכל שלנו. אז התסכול על זה שיש מטפלים שעובדים עם הגוף, אבל אנחנו ממש מעט אנשים, והעבודה הכל כך חכמה הזאת של פיטר לוין, ושל יוג'ין ג'לין, מייסד גישת ההתמקדות, צריכה לדעתי להיכנס לכל מוסד שבו מכשירים אנשים לטפל באנשים. כל האוניברסיטאות, המכללות, מחלקות לפסיכולוגיה, עבודה סוציאלית, טיפול באומנות, קואוצ'ינג ועוד. אבל אני רוצה לסיים במשהו יותר חיובי, ואנחנו נסיים באחד המשפטים המוכרים של פיטר לוין בנוגע לטראומה. והוא אומר, בעוד הטראומה עשויה להיות גהנום עלי אדמות, טראומה שנפטרה היא מתנת האלים, מסע הירואי השייך לכל אחד מאיתנו. כי חיים שלמים הם לא יכולים להיות בלי טראומה. זה חלק מהמסע של בן אדם, ואנחנו יכולים לא להיות אחוזים בטראומה או להשתחרר ממנו. ואם השתחררנו מהטראומה, אנחנו מוצאים את עצמנו במקום הרבה יותר רחב, הרבה יותר גדול והרבה יותר מרווח. אני אשמח לדעת אם התחברתם לפרק הזה, ואם כן, אשמח שתשתפו אותי בפרטי, ברשתות ודרך האתר שלי. ואני אשמח שתחשבו על אדם אחד, לפחות, שמתמודד עם הטראומה שדיברנו עליה, טראומת השוק. ואם אפשר, תשלחו לו את הפרק הזה, אולי זה יעזור לו, ואולי ייתן לו איזשהו מזור ומענה.